ערב טוב נשים יקרות, עכשיו זה באמת עוד מעט לילה טוב, אני רוצה לברך אותנו בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח תקן במהרה בימינו אמן, שיגיע מבשר אליהו נביא זכור לטוב, ואני רוצה בסייעתא דשמיא לומר לכם שהשבת הזאת שבת במדבר, אבל שבת, השבוע הזה שבוע מאוד מיוחד, כ"ח באייר, ועכשיו זה, אנחנו כבר נמצאים בכ"ח באייר, זה יום הזיכרון לשמואל הנביא, ויתרה על כן, כ"ח באייר זה גם יום ירושלים, יום ירושלים, הר הבית בידינו, מלחמת ששת הימים 1967, בנות יקרות, מכל החסידות קמו על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא עוזר בשישה ימים לכבוש את כל השטחים ששייכים לארץ ישראל בחזרה, בסייעתא דשמיא, ולא רק זה, גם את העיר העתיקה של ירושלים, עיר שחוברה לה יחדיו. ונכנסים הצנחנים ואומרים לקדוש ברוך הוא, כולם עומדים לפני הכותל, כולם מחפשים את הכותל, ועומדים לפני הכותל ואומרים הר הבית בידינו. והחיילים שאפילו שהיו ביניהם כאלה, שבכלל לא ידעו מה זה לשמור מצוות, לא היה אחד שלא עמד ובכה ליד הכותל. ולמה עמדו ובכו? The soldiers came, מכילה, I'm reminding you, I'll speak a little bit also in English for the ones who don't know Hebrew. It was 1967, it was the Six Days War, and all of the borders of Israel, the Arabs came. It was Syria, Zaya Yarden, Zaya Mitzrayim, everybody was standing around the borders, fighting with the children of Israel. אבל הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וחסדיו, הציל את עם ישראל, ובשישה ימים, in six days, the children of Israel, Hashem helped the children of Israel, לכבוש בחזרה all of the territories that belonged to us, כל השטחים ששייכים לעם ישראל. ומה שמאוד מרגש, גם את חברון, the city of חברון, אתם יודעים שיוסף הצדיק קבור בחברון, בית לחם, רחל, אמנו, בסייעתא דשמיא, איזה מרגש, ירושלים העתיקה, the old city of ירושלים, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותם, and all of these soldiers, young soldiers, 18 years old, והבחורים מאוד צעירים, בני 18, הלכו ועמדו, ומחזיקים בכותל, וכולם עומדים ובוכים, והם לא מאמינים שנמצאים שם, תדעו לכם, שנפש יהודית, הנשמה יודעת את כל התורה, the soul knows the whole Torah, because the baby, when he is the fetus, when he's in the womb of his mother, העובר בבטן אמו, שני מלאכים עומדים מעליו, ומלמדים אותו את כל התורה כולה. They're teaching the whole Torah, ומעליו נר דולק. There's a candle lit on him, on his head, and the two angels teach him. וכשיוצא, וכשאחרי אריכות ימים, when a person after a long life, יוצא מהעולם הזה, those two angels come to him. שני המלאכים באים אליו ואומרים לו, אתה זוכר אותנו? You remember us? And then they take בחזרת הפיקדון של השם, and they take, הם לוקחים את הפיקדון, they take the פיקדון of השם back, because then he remembers, and אם אנחנו לא עשינו את מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה, אוי ואבוי לנו מיום הדין. And if we don't do what Hashem wants us to do, אוי ואבוי לנו מיום הדין, from the judgment day. Why? Because this is a temporary world. זה עולם זמני. Anybody, all the babies that come in, everybody knows that we go out. The true world is on the other side. This is the world of actions. זה עולם המעשה. בעולם הזה באנו על מנת לעשות את המצוות, to keep the commandments and to do good deeds, ולעשות מעשים טובים בסייעתא דשמיא על מנת לזכות את עצמנו ואת הקדוש ברוך הוא. לעשות לו דירה בתחתונים. So Hashem will have over here בסייעתא דשמיא a house for him by us doing his will. It's not, זה לא רק אנחנו, אלא כל אומות העולם. It's not only us, it's also all of the nations that came over here in order to do the will of God, the will of Hashem. כל אומות העולם באו לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו כעם ישראל, יש לנו כתר מצוות. We have 620 מצוות, 613 from the Torah and 7 מצוות from the sages, 7 commandments for the sages. אבל 613 תרי"ג מצוות מהתורה ועוד 7 מצוות דרבנן, ביחד 620 מצוות. כתר, we are the crown of Hashem, אנחנו הכתר של הקדוש ברוך הוא. צריך להתנהג כמו כתר, we have to behave like a כתר. We are standing in front of מעמד הר סיני בשבועות,
Now, next week, Shavuot, we're going to receive again the Torah. כל שנה ושנה אנחנו מקבלים את התורה במעמד הר סיני. מחדש. All of the 49 days until the 50 days. כל 49 יום של העומר. עד ליום ה-50 אנחנו מתמרקים. We cleanse our soul. אנחנו מתמרקים מכעס, מכללות, מילים לא יפות, מכל מיני דברים לא נעימים, מתקנים את המידות שלנו. We cleanse ourselves from anger, jealousy, bad words that we take, שלא נדע מצרות. If a person curses, אם בן אדם מקלל, it says in the Gemara, אפילו 70 שנה של טוב הכינו לו בשמיים, הכל נמחק. כללה אחת. If a person curses, one curse, even if it was decreed in heaven that 70 years now was prosperity is going to have, in this second everything goes away. It doesn't get anything. מילה אחת לא טובה, one word that is not good, מילה אחת שהיא לא בעלת חסד, one word that is not with mercy and kindness, הכל נלקח. יגיע כחפך כי תאכל, אשריך וטוב לך. זה מי ש... He who eats from what Hashem gave him and doesn't do gezel and steal from others and eats from what Hashem gave him, then Hashem tells him, אשראי וטוב לך. זאת אומרת, you are going to be happy in this world. He who eats from the hand, he makes an effort, הוא עושה מאמץ בסייעת הדשמה, ובזכות המאמץ הזה הקדוש ברוך הוא נותן לו רווח ופרנסה. With this effort that he makes, Hashem gives him a blessing and gives him good income and blessings. לכן נשים יקרות, אנחנו ממרקות את עצמנו. We cleanse ourselves. עכשיו רק חזרנו מאומן. עשינו סיור מבעל התניה עד לרבי נחמן מברסלב. ומירוק, באמת עברנו מירוק. מירוק מאוד, מאוד חזק, ברוך השם. אז סייעתא דשמיא, when we stand במעמד הר סיני בחג השבועות, כשאנחנו עומדות בחג השבועות, when we stand over there, בסייעתא דשמיא, we become a vessel, a כלי, לתורה של הקדוש ברוך הוא. All of the lights. How does Hashem bring all the prosperity to this world? איך הוא מביא ברכה לעולם? דרך האורות שיוצאות מהקדוש ברוך הוא. הכל באור. האור שיוצא מהקדוש ברוך הוא ומגיע אלינו. אז בסייעתא דשמיא שנזכה להיות כלי לאור של הקדוש ברוך הוא. בכדי להיות כלי בנות, אנחנו צריכות להיות צנועות. In order to be a vessel, we have to be צניעות. Modest. כולנו, מה זה צנועות, כיסוי ראש, להיות סגורות מכאן, תדעו לכם. הייתה, באה אליי מישהי ואמרה לי, מאוד חם לי, מאוד חם, מאוד חם. אמרתי לה, יותר חם בגיהנום. זה היה בהפרשת חלה. היה בהפרשת חלה, I was in הפרשת חלה, and she came and she had a jacket, היה לה ג'קט, אבל היה לה כל כך חם, היא הורידה את הג'קט, והיה לה גופייה, איך אומרים גופייה? like a t-shirt, מה? טנטאפ. היה לה, הנה אני אסביר לכם, בנות. והיה לה גופייה. והיא אומרת, אני אומרת לה, ואנחנו מברכים, אנחנו צריכים לברך, כדאי שתחזירי בחזרת הג'קט על עצמך. I'm telling you, we need to bless you, you have to be modest, put the jacket back. היא אומרת, אבל מאוד חם לי. אמרתי לה, תדעי לך, it's better that it will be hot for you, warm for you in this world than to be in hell and over there the heat nobody can stand. אמרת לה, עדיף שיהיה לך חם בעולם הזה מאשר שיהיה לך חם לא עלינו בגיהנום בעולם הבא, ששם נשמה לא יכולה שנייה לעמוד בזה, בגלל שגיהנום זה חצי קרח וחצי אש. אז כן, חצי קרח וחצי אש לפי מה שעשינו בעולם הזה. לכן, dear ladies, בנות יקרות, מאוד חשוב שאנחנו נשמש ונקבל על עצמנו להיות נושאי מצוות של הקדוש ברוך הוא. We should accept upon ourselves משהו, איזה מצווה, המצווה upon ourselves, שבעזרת השם זה יביא אותנו לשבוע ונוכל להיות הווסל של הקדוש ברוך הוא. ונהיה כלי. אז כל דבר שאנחנו לא מקפידים בו, כדאי עכשיו להתחיל להקפיד בו. למה? כי נשים יקרות, אנחנו נמצאות עכשיו ממש לפני ביאת המשיח, ממש לפני שמתגלה משיח. We are now in times of the end of the world. We can see it. It's the end of days. We don't know on which day Bezrat Hashem Mashiach is going to reveal himself. Messiah will reveal himself and everybody will know this is the end. Aval, when the time comes, כשהגיע הזמן שמשיח יגלה את עצמו, תדעו לכם. אני רוצה להראות לכם בפסח, אכלנו חרוסת. We ate on פסח חרוסת, נכון? It was in the seder, בקרה של הסדר. אז תסתכלו. חרוסת
זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני חס עליכם בשביל להביא את משיח. כי תסתכלו, מה זה חרוסת? זה חס, רות. אתם רואים רות? אתם רואים חס, רות. רות זאת רות. חס, have mercy upon you. חס. אז חס which means mercy, רחמים. חס, רות. לכן הבאתי את רות, שמהם כבר יצא משיח. That's why I brought Ruth, that was she converted to Judaism and she went by the ways of Naomi, her mother-in-law, and she sticked by it. She was a daughter, היא הייתה בת של מלך, היא הייתה בת של עגלון. She was a daughter of a king. At that time, באותו זמן, היה רעב בארץ ישראל. There was a hunger in the land of Israel, בירושלים. And Naomi חוזרת, לא עלינו שני הבנים שלה מתו, בעלה מת, היא חוזרת בלי כלום. אלימלך was a big, big rabbi. אלימלך היה רב מאוד גדול, והוא היה מאוד עשיר משבט יהודה, from the tribe of Judea. He was very rich. והוא ירד ויצא מארץ ישראל, ולא עלינו, שני הבנים שלו הלכו, והוא מת. Two of his sons died, passed away, and he died too. And Naomi stays with the two daughters-in-law. רות ואורפה. Two daughters-in-law. אורפה, the name is, אורפה זאת אומרת העורף, כן כן אבל באנגלית. It's this side of the neck, it's the other side of the neck, this is אורפה. אז מה אורפה, נעמי tells them, my daughters, you should go back to your father. אתם תחזרו בחזרה לאבא שלכם, הוא מלך. עגלון, הם בנות מלך, the daughters of a king. אורפה listens and she walks back and she goes back to her father and she doesn't stay Jewish. אבל רות לא. אנחנו זוכים לקרוא מגילת רות בשבועות. We read the מגילה of רות on שבועות. Because רות says to her, הנה פה כתוב, כי אל אשר תלכי אלך. Where you go, I go. ואשר תליני אלין, where you sleep, I'm going to sleep. עמך עמי, your people are my people. ואלוקייך אלוקי, your God is my God. זה מה שאומרת רות, ורות היא דוגמה לגיורת צדק. She is the example of a conversion that is righteous from the beginning till the end. ורות היא צנועה, she is very modest. כל התנועות שלה, כל מה שהיא אומרת, מה שהיא מוציאה מהפה זה צניעות. Everything she takes out of her mouth is צניעות, בסייעתא דשמיא. לכן היא מגיעה לבועז, רשמתי אותו כאן, that's why she's with Boaz, and you should know that Boaz lived only one day. She goes, היא הולכת לבועז, בועז רק חי יום אחד מרגע שהוא ראה אותה, כן. יום אחד ברגע שהוא התחתן איתה, dear ladies, he got married to her. הוא היה גואל, יום אחד, and then he passed away. Only to make a pregnant that from ממנה יצא משיח בן דוד. That the Messiah will come out of her, why? למה שמשיח יצא ממנה? בגלל שהיא הייתה, שהיא לקחה, קיבלה על עצמה את הדת של הקדוש ברוך הוא, את הדת היהודית, she accepted upon herself to be Jewish, which this is the basic of the world. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בראשית, in the beginning Hashem created heaven and earth. בראשית, in the beginning, why? Because, אני מדברת בעברית באנגלית. למה? כי השם, זה בסדר, כי השם אמר, אני בורא את העולם, I create this world for the Jewish people that will study Torah, לעם ישראל שילמד תורה, that both of them are called beginning, בראשית, שניהם. אם עם ישראל לא ילמד תורה, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. If the children of Israel won't study Torah, the whole world goes back to chaos. כל העולם. אני יודעת, אני אוהבת אותך מתוקה. So, בנות יקרות, אנחנו, המהות שלנו זה להגיע לחג השבועות ולקבל תורה במעמד הר סיני, בסייעתא דשמיא, ולהיות הכלי לתורה של הקדוש ברוך הוא. To be the vessel of Hashem when we read the עשרת הדיברות. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, מספרים על הרב אלישיב, זכותו תגן עלינו. אמן. זה סיפור אמיתי, שבא אליו אדם חולה, there's a story about הרב אלישיב, רבי אלישיב, עליו השלום זכותו תגן עלינו, זכר צדיק לברכה, מספרים שבא אליו אדם חולה, שכבר היה חולה במחלה, אבל בצורה מאוד חמורה,
זה דרגה מאוד גבוהה. A person that was very sick came to him, he had the disease, he got chemo, היה לו chemo, ושום דבר לא עזר, the doctor said שלא עלינו, he has only 2 months to live. יש לו רק חודשיים לחיות. It's a true story. אמר, בא לפנה לרב אלישיב, ואמר לו, מה עליי לעשות? What should I do? אמר לו הרב אלישיב, אתה לפני חג שבועות, before חג שבועות, he says, prepare yourself. First he says, go and do תשובה. תשובה שלמה. He says, do תשובה, repent in front of Hashem totally. Everything that you did, חטאתי, עוויתי, פשעתי, said I have sinned, I said bad words, I cursed, I was angry, I was jealous, I had lust to this world, I was searching for honor. היה לי התקינה, התאווה והכבוד, מוצאים את האדם מן העולם. כל דבר, לא אכלתי כשר פה, I didn't eat kosher פה, I didn't do, I didn't keep Shabbat. Everything small that you did, you should tell Hashem. אז הוא עשה קודם כל to repent to Hashem. אחר כך he told him, now go and study the ten commandments, לך תלמד את עשרת הדיברות עם הפירושים, in order that you will understand totally the commandments. זאת אומרת, תלמד עם הפירושים. תלמד את עשרת הדיברות עם הפירושים. ואחר כך הוא אמר לו, אחרי שלמדת את זה, כשאתה שומע את הבעל קורא את החזן בבית הכנסת, קורא את עשרת הדיברות, he told him, now, after you studied and you did תשובה, אחרי שהוא repented, הוא אומר לו, now, go to the shul, לך לבית כנסת, ותשמע את עשרת הדיברות, ותחשוב שאתה נמצא שם במעמד הר סיני, תדמיין לך שאתה עומד שם. He says to him, think when you hear the בעל קורא, reading from the Torah that you are standing on Ma'amad Har Sinai, in front of the mountain of Sinai. כאילו אתה ממש עומד שם. Dear ladies, בנות יקרות, אך כשעבר שבועות, הוא הלך שוב פעם לבדיקות. He went after שבועות, he went to check himself again, and there wasn't anything in his body. שום דבר לא היה. And the doctors couldn't believe שהוא היה נקי, נקי לחלוטין. ולמה? כי במעמד הר סיני, when the children of Israel received the Torah, all, yes, Hashem cured all of them. He who was blind, מי שהיה עיוור, יכל לראות. מי שהיה פיסח, היו לו רגליים. He who didn't have legs, had legs. He who couldn't see, he was blind, could see. Everything Hashem cured. They were all healthy. כולם היו בריאים. Furthermore, Hashem made a zivug, a marriage between himself to the children of Israel. הקדוש ברוך הוא עשה זיווג בין קודש בריחו וכנסת ישראל. זאת אומרת שבמעמד הר סיני סגולה לכל הזיווגים. צריך לברך את הילדים לזיווגים. You need to bless everybody for marriages. כי הקדוש ברוך הוא קודש בריחו ושכנתה בסייעתא דשמיא. יש זיווג. יתרה על כן, זרע בר קיימא דורש הורים מבורך. Children. All of the women that was pregnant and all of the children that didn't even come yet to the world that are supposed to come in the future generations, כל הילדים שאמורים עוד להגיע בדורות הקרובים והרחוקים, כולם היו נוכחים במעמד הר סיני. They were all present in receiving the Torah in front of the mountain of Sinai. כולנו, כולל אנחנו, כולנו היינו שם. All of us were there. Including the dear ladies, the giorim shati nitzotzot kedusha, even the convert, the people that are going to convert in the future, and nitzotzot kedusha, the sparks of the holiness, everything was there. That's why you see today, בגלל זה אתם רואים היום הרבה מתגיירים, which is not logical, that today a lot of people convert, וזה לא הגיוני, it's not logical. למה זה לא הגיוני? Because most of the nations do not like us. And we have so many commandments. יש לנו כל כך הרבה מצוות. All the nations have only 7 commandments. כל אומות העולם יש להם 7 מצוות בני נוח. The commandments of Noach. But the children of Israel have 620. לעם ישראל יש 620 מצוות. And they still accept it upon themselves. And the example בסייעתא דשמיא is Ruth. And we see it in the name of Ruth. רואים את זה בשם של רות, בנות יקרות. למה? כי רות... רות, ריש is 200 in numerical value, זה 200 בגימטריה, וו זה 6, תף זה 400, כי ביחד זה 606, נכון? פלוס 7 מצוות בני נוח, with 7 מצוות, commandments of בני נוח, 613, תרי"ג מצוות.
With the seven commandments of Bnei Noach, it's 613. Ruth, the numerical value of the name of Ruth with seven commandments of Bnei Noach is 613, all of the 613 commandments that we received by the Torah. B'siyata Dishmaya. As anachnu, like we said, B'siyata Dishmaya, we are reading the book of Ruth B'Shavuot. Yeter al ken, Yom Shishi, this coming Friday, is Rosh Chodesh. אני מזכירה לכם, בראש חודש, אומר אריזל, מדוע עם ישראל מתפללים ואינן נהנים? Why do the children of Israel daven and the davening is not answered? כי הם לא יודעים לכוון בשם של הקדוש ברוך הוא, because they don't know how to have a meaning behind and visualize the name of Hashem that is for that month, ששייך לאותו חודש. אומר על זה דוד המלך בפרק צדיק א' בתהילים, כי בי חשק והפלטהו הסגבהו, כי ידע שמי, קראני ועיניו אמון אורחי בצרה, חלצהו וחבדהו, אורחמי מסבהו, והראו בישועתי. So המלך דוד says that because he knew my name, I will give him salvation. אז איזה שם? So יוד קי וו קי, השם של הקדוש ברוך הוא של חסד. יש לו 12 צירופים, כמו שהוא כתוב בסידור זה לחודש ניסן. חודש סיוון, אני תמיד נותנת לכם בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא מזכה אותי לתת לכם. זה בא מחומש שמות מהפסוק ידותיו וצלע המשכן השנית, זה הראשי תיבות. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים במוסף של ראש חודש, ביום שישי, כי זה יום אחד של ראש חודש, יום שישי, אנחנו אומרים ברוך אתה בתפילת 18 של מוסף של ראש חודש, תגידו לבעלים שלכם, לבנים שלכם, אנחנו אומרים ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חדשים, blessed you Hashem that sanctifies the children of Israel and the first days of the month, אז אנחנו ברוך אתה השם רגע עוצרים, לא מדברים, רק רואים מול העיניים את הצירוף של האותיות. אז הצירוף הוא יוד, האות יוד והאות ו' והאות קוף וקוף. I'm writing קוף instead of ה', אני רושמת קוף במקום ה', אבל אתם רושמות ה' אצלכם, ולא לזרוק את הפתק. זה שם אחד של הקדוש ברוך הוא, והשם השני זה א', יוד, קוף, קוף. זה אהיה אשר אהיה. את שני השמות האלה במוסף של ראש חודש, באמצע המוסף, יש ברוך אתה השם מקדש ישראל בראשי חודשים, עוצרים רגע ורואים מול העיניים, מכוונים, אסור להוציא את האותיות מהפרק, לראות את האותיות מול העיניים. זה פותח שער של בריאות, פרנסה ברווח, שלום בית, זרע בר קיימה, זיווגים, הכל נפתח. תשובה שלמה, הכל, לא רק לנו. This opens the tube of prosperity not only for us, לכל העולם, for the whole world. לכל עמו ישראל ולכל העולם כולו. So, זה בראש חודש, בנות יקרות. אז מתי אומרים את הפסוק בדיוק? לא אומרים את הפסוק, רק מכוונים באותיות. יותר קל לזכור את האותיות לפי הפסוק, אם את לא כותבת בסידור. בסדר? אומרים את זה, כשאומרים ברוך אתה השם, רגע, נרשום לך כאן. אני מחוק את זה, ואני ארשום לכם שתוכלו להעתיק את זה. מגיעים לתפילת 18 של מוסף. אנחנו אומרים ככה, in תפילת 18 of מוסף, you say, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. Blessed are you Hashem that sanctifies the children of Israel and the first days of the month. כאן עוצרים רגע ורק רואים מול העיניים את האותיות. והם ממשיכים. והקדוש ברוך הוא יודע, הוא קורא מחשבות, הוא יודע, לא רק זה. ברגע שאנחנו רואים את האות, when we see the letters in front of our eyes, אנחנו רואים את האותיות מול העיניים, it's like we are drawing them. העין כאילו מציירת אותם. Like the eye is making a ציור, a draw. עכשיו בנות יקרות, חג השבועות has a few names. חג השבועות has a few names. One of the name is שבועות. למה זה נקרא שבועות? Weeks. Why is it called weeks? Because we are counting 7 weeks from פסח until שבועות. אנחנו סופרים 7 שבועות מפסח עד לשבועות, לכן זה נקרא שבועות בקמץ. אבל אומרים חז"ל שזה גם יכול להיקרא שבועות עם שווה. That it can be, you see, אם זה עם קמץ, it's 7 weeks. אבל אם זה עם שווה, it's an oath. זה שבועה. הקדוש ברוך הוא נשבע לעם ישראל והוא אמר, והייתם לי סגולה מכל העמים. You are going to be special from all of the nations. Why? Because you are going to be my firstborns. In every family there's a firstborn. And he's special than the other children because he's the example for all of the other children. And he's the right hand of האבא והאימא, the father and mother. So זה אותו דבר כאן. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתם תהיו לי בני בכורי ישראל.
אתם תהיו אור ודוגמה לכל הגויים. איזה אור, אור מוסרי. להביא את שם השם בכל העולם. To be moral. To be moral, we have to work on ourselves. On our midot. That's why we study תומר דבורה של רבי משה קורדוברס, אותו תגן עלינו. To have the tools how to be good, בעזרת השם. How to be deservable of the term אדם. שיהיה לנו את הזכות להיקרא אדם. שלא יהיה לנו רק לבוש של אדם, ואנחנו נחיה בתוך לבוש של אדם, אלא שיהיה לנו את הזכות להיקרא אדם. אז אנחנו רואים שיש חג השבוע, ועם ישראל נשבע לקדוש ברוך הוא, and we made an oath to השם, מה אמרנו לו? נעשה ונשמע. We are going to do, and then we are going to listen. אנחנו, none of the nations accepted the Torah. אף אחת מהאומות לא קיבלה את התורה, לא הסכימה לקבל את התורה. מלבד עם ישראל, except for the children of Israel, who said, נעשה ונשמע, we are going to do and then listen. מלבד עם ישראל שאמרו, נעשה ונשמע. יתרה על כן, זה נקרא חג הביקורים. It's the holiday of ביקורים that we bring the fruits of the land of Israel is blessed with. Everybody remembers in Israel. כולם זוכרים בישראל את כל הילדים עם סלסילות, ומביאים את ה, את ה, כן, עם סלסילות ועם זרים של פרחים על הראש, ואז מביאים בסייעת הדשמיה מהפסוק בפרשת עקב פרק ח' עמוד, פסוק ח', ארץ חיטה שעורה גפן תנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. This verse has all of the fruits that the land of Israel is blessed with, the land of wheat, barley, grapes, figs and pomegranate, the land of olive oil and the honey of dates. אז מזה לוקחים ומזה מביאים ביקורים לכהן בבית המקדש. With this, the children of Israel is to bring it and bring it to the Kohen, the priest, in בית המקדש, in the temple. לכן נקרא חג השבועות גם חג הביקורים. And there they read מקרא ביקורים, שם קוראים מקרא ביקורים, שעובר על כל הישועות שעשה לנו הקדוש ברוך הוא בסייעת הדשמיה. And it ends, וזה מסתיים ב, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם. And it ends with a verse that says, now I came to bring the first fruit of my land that you gave me השם. This is saying thankful, to be grateful. אני רוצה לומר לכם שאחת התכונות שהקדוש ברוך הוא מאוד לא אוהב, one of the characteristics that Hashem doesn't like, dislikes, זה ungratefulness, זה חוסר הכרת הטוב. הקדוש ברוך הוא לא מקבל את זה בשום דרך שהיא. When the Arizal says, why do we bring the ביקורים בחג השבועות? Why do we bring the fruits on חג השבועות? Because the spies, המרגלים, הלכו לארץ ישראל והוצאו דיבת הארץ. The 12 spies went to the land of Israel, and instead of praising the land of Israel and telling the children of Israel to go to the land of Israel, not to be afraid, they slandered the land of Israel. הקדוש ברוך הוא, what did he do? מה עשה הקדוש ברוך הוא? במקום שיעלו וישפכו את ארץ ישראל ויעודדו את עם ישראל להיכנס לארץ ישראל ויאמרו להם להאמין בשבועות של הקדוש ברוך הוא, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם 40 שנה במדבר. He punished them with 40 years in the desert until all of this generation died. עד שכל הדור הזה מת. So Hashem doesn't like ungratefulness. הקדוש ברוך הוא לא אוהב כפיות טובה, אלא תמיד להיות בסייעתא דשמיא, להודות, להגיד תודה, to say thank you. It's not obvious that a person helps us. זה לא ברור מאליו שאדם עוזר לנו. זה לא ברור מאליו שאנחנו נכנסים לבית ומישהו נותן לנו כוס מים. It's not obvious that we come to a home and somebody gives us a cup of water. It's a messenger of Hashem. זה שליח של הקדוש ברוך הוא. יש decree in heaven, יש הכרזה בשמיים שאומרת, הרי כתוב, אין בריאה נוקפת לאצבעה למטה, לולא הכריזה עליה למעלה. There's no human being or any creature in the world that will do something unless it is decreed in heaven. So, אם מישהו פותח לי את הבית, אם מישהו פותח לי, ואנחנו נשים עכשיו כאן, צריך הכרת הטוב. You have to have say thank you because it comes from Hashem. If Hashem told this person to open the house for me, so I know that I need to say thank you to this person that have a זכות, that had the merit, אני צריכה להודות לאדם הזה שהיה שליח טוב, שהיה לו זכות להיות שליח טוב בשבילי, ולהודות לקדוש ברוך הוא, and to say thank you to Hashem that gave me a good messenger, that opened his heart for me. So, if we sin, חס ושלום, בחוסר הכרת הטוב,
בסייעתא דשמיא לעשות תיקון מאוד גדול לזה. If we sinned with ungratefulness, to do a big fixing to this, in order to be a vessel of Hashem's Torah, בכדי שנוכל להיות הכלי של התורה של הקדוש ברוך הוא. יתרה על כן, זה נקרא חג מתן תורה. חג מתן תורה, because it's the holiday that we received the Torah, so this is one of the names of Shavuot. And it's called Atzeret. Atzeret is like a stop. Why? Because זה parallel to שמיני עצרת by סוכות. אז יום השמיני של סוכות. שמתחיל ביום הראשון, נגמר בשמיני, שמיני עצרת, that Hashem doesn't want us to leave him. זאת אומרת שבשמיני עצרת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להיפרד מעם ישראל. הוא אומר, שבעה ימים ישבתם בתוך הסוכה, והיה לי כל כך טוב איתכם, ושרתם, ואכלתם, ואהבתם אחד את השני, ואירחתם אחד את השני. You were sitting in the sukkah, and you invited everybody, and you had love and peace among you. So I don't want you to leave me. Another day stay with me. זה עצרת. אז עצרת, בשבועות, it's from פסח, 7 weeks until Shavuot, which is the 8th, כאילו זה עצרת, it's the end. אז זה מתחיל מפסח, 7 שבועות עד עצרת, בסייעתא דשמיא. עכשיו בואו נמשיך, ליל שבועות, בנות יקרות, on the night of Shavuot, the men do a fixing of Shavuot, תיקון שבועות. מה זה תיקון שבועות? הם יושבים ולומדים תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, כל הלילה. וגם שומעים הרצאות ושרים באמצע ואוכלים ורוקדים כל הלילה ובוותיקין בבוקר, לפנות בוקר מתחילים תפילה של ותיקין, כן, מתחילים את התפילה. בנות, מה אנחנו עושות? אנחנו קוראות תהילים עד מתי שאנחנו יכולות, כי אנחנו צריכות גם לטפל גם בילדים בבוקר. אז we read תהילים as much as we can at that night, the men study the Torah at night, and we read תהילים בסייעתא דשמיא. וכל זה, why does this happen? למה קרה כל התיקון של שבועות? כי כתוב, ויוצא משה את העם לקראת האלוקים מן המחנה. אחרי 3 ימי הגבלה, שם told משה רבנו, אמר לו, 3 days, the men are not allowed to come close to women. They have to purify themselves and go to the mikveh. 3 ימים הוא מגביל אותם לא להתקרב לאישה, בכדי שלא יהיה קרי אחר כך של זרע. תומת קרי. אז מה הוא אמר? לא להתקרב לאישה 3 ימים, ואחרי זה נטובלים במקווה בכדי להיות מוכנים לקבל את התורה. אבל אחרי 3 ימים, כשבא משה רבנו בבוקר, כולם היו עייפים, ולא קמו כל כך מהר. Everybody, after 3 days, they were so tired, they couldn't wake up in the morning, so משה רבנו was calling them, wake up, this is the day that you're going to receive the Torah. ויוצא משה, יושה מוציא אותם, בגלל שהוא צעק וצריך להוציא אותם, אנחנו עושים תיקון. Because of this, we're doing the fixing of Shavuot, and we study Torah, to show Hashem how much we love him and we love his Torah. להראות לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו אוהבים אותו, ואנחנו אוהבים את התורה שלו. עכשיו בסייעתא דשמיא, עברנו על מגילת רות, למה? We read מגילת רות, and we went through this, and now we go that usually there's a custom to eat dairy things. יש מנהג לאכול מאכלי חלב. למה? And where did it come from? המנהג מגיע משיר השירים, כתוב על התורה, דבש וחלב תחת לשונך. It's written in שיר השירים that honey and milk is under your tongue, which means the Torah is compared to honey and milk. אז לכן חלב, צריך ללמוד תורה, אנחנו אוכלים מאכלי חלב. יתרה על כן, כתוב בחומש במדבר, פרק כ"ח, chapter 28, בהקריבכם מנחה חדשה להשם בשבועותיכן. When you bring a sacrifice to Hashem in שבועות, אתם יודעים שיש קורבן חגיגה בכל אחד מהמועדים, נשים יקרות. אז לכן אנחנו רואים פה ראשי תיבות, ברוך השם, פעם הפקק ופעם זה. הראשי תיבות בנות, בהקריבכם מנחה חדשה להשם, מנחה חדשה, the initials להשם בשבועות, בשבועותיכם, זה מחלב, אתם רואים? מחלב. מחלב. יותר מזה, חלב, בגימטריה, ח' זה 8, ב' זה 2, ולמד זה 30. In numerical value, milk, חלב, ח' is 8, למד is 30 and bet is 2, together it's 40. 40. Like the 40 days and 40 nights that Moshe Rabbeinu went to Ma'amad Har Sinai to receive the Torah. כמו 40 יום ו-40 לילה שעלה משה רבנו להר סיני לקבל את התורה. אז זה בגדול, עברנו עכשיו על שבועות. יש לכם, אתם רוצות עוד קצת, ממש טיפה, אני יודעת שזה מאוד מאוחר, אתם רוצות? כן.
בסדר, אז אני אמשיך קצת. בנות יקרות, אני יודעת שמאוחר, אבל שבוע הבא לא יהיה לנו שיעור. אז בסייעתא דשמיא, אני רוצה להגיד לכם דבר, השבועות we speak about דוד המלך, about King David. So look how beautiful it is. I'm opening the Gemara, מסכת פסחים, דף קי"ט, בנות יקרות. And it's written in מסכת פסחים, דף קי"ט, because King David is Mashiach, is the Messiah. So כתוב ככה, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים. Hashem is going to do a meal for the righteous at the end of days. ביום שיגמול חסדו לזרעו של יצחק. On the day that Hashem wants to pay the children of Israel of all of the sufferings that they went through the generations. ביום שהקדוש ברוך הוא גומל לזרעו של יצחק. לאחר שאוכלים ושותים, after they eat and they drink, נותנים לו לאברהם אבינו. אתם יודעים שברכת המזון יעשה אחר כך, צריך לעשות, אחד עושה ברכה, ברכה על הגפן. אז נותנים לאברהם אבינו, they give אברהם אבינו to say after ברכת, בברכת המזון, to do the זימון, and then to say the blessing over the cup of wine, לאברהם אבינו. כוס של ברכה, the cup of blessing, לברך ואומר להן, אברהם אבינו says, איני מברך. הוא אומר, אני לא יכול לברך, I can't bless. שיצא ממני ישמעאל, because I had ישמעאל. לי היה את ישמעאל, אני לא יכול לברך. אומר לו ליצחק, so they give it to יצחק, יצחק ה-forefather. טול וברך, אומר להן, אני מברך, שיצא ממני עשיו, I can't bless, I had עשיו as a son. אומר לו ליעקב, טול וברך. תסתכלו מה זה. אומר יעקב, he says, they give it to יעקב, please bless, the cup of blessing. אומר להם, אני מברך, שנשאתי שתי אחיות בחייהן. I'm not blessing because I married two sisters in their life, and it was forbidden by the Torah. I know in future when the children of Israel get the Torah, it is forbidden, זה אסור, לשאת שתי אחיות בחייהן, שעתידה תורה לא אוסרן עליי. אומר לו למשה, he said, they give it to משה, טול וברך, take the cup and bless. אומר להם, איני מברך שלא זכיתי להיכנס לארץ ישראל, לא בחיי ולא במותי. They give it to משה רבינו, and משה רבינו says, how can I bless over the cup of blessing? I didn't have the זכות, the merit to go to the land of Israel when I was alive or when I passed away. למה יוסף הצדיק, הוא מת במצרים והעלו את העצמות שלו לארץ ישראל. הוא אמר, אבל אני לא זכיתי. אני קבור במדבר. יוסף הצדיק, he died in Egypt, and they took his bones to the land of Israel, but משה רבינו didn't have the זכות. אומרים ליהושע, they give it to יהושע, לתלמיד של משה רבינו. ומה אומר? טול וברך, please take the cup and bless. אומר להן, אני מברך שלא זכיתי לבן. הוא אומר, I can't bless because I didn't have a son. אתם זוכרים יהושע בן נון התחתן, אתם זוכרים, עם אחיו, התחתן עם אחיו שעשתה תשובה, אחיו הייתה גיורת. יהושע, which was after משה רבינו, he married a גיורת, a woman that converted, her name was רחב. אתם זוכרים? And he had only daughters from her. He didn't have a son, so he said, I can't bless, I don't have a son. אין לי בן, אני לא יכול. דכתיב יהושע בן נון, נון בנו יהושע בנו. אומר לו לדוד, they go to King David, דוד המלך, טול וברך. אומרים לדוד המלך, תראו כמה זה יפה. כך תברך, תקשיבו. אומר להן, אני אברך, דוד המלך. דוד says, King David says, I will bless. ולי נאה לברך. ולי זה נאה, it's proper for me to bless over the cup of blessing. כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. בפרק קט"ז, בתהילים, בסייעתא דשמיא. אני לא אעבור על הכל, אני רק אתן לכם קצת, תראו כמה זה יפה. למה הוא אומר את זה? כי דוד המלך היה לו זכות לעשות תשובה לפני ריבונו שלם. He repented in front of Hashem and wrote the whole תהילים. ומה זה כוס? למה לא מתאים? What is a cup? כוס is a cup in English. It's the initial, זה ראשי תיבות של כיפרתי ועשיתי כיפרתי וביקשתי סליחה. כיפרתי וביקשתי סליחה. תסתכלו.
אז הוא ריקח את הכוס, למה? So he softened כוס. How did he soften כוס? כי חף זה 20 numerical value, וו is 6, חף זה 20 בגימטריה, וו זה 6, סמך זה 60, 60, ביחד כמה זה 86. 86 זה שם אלוקים. 86, 86 is the number of the name of Hashem of judgment, אלוקים. א' זה 1, ל' זה 30, עקוף זה ה', ה' זה 5, י' זה 10, מ' זה 40, זה 86. So דוד המלך, כיפרתי וביקשתי סליחה, בסייעת הדישה מגיע לו לקבל, לברך על ה... אני אתן לכם עוד דבר קטן בתוך הפסוק הזה, שכמה זה יפה. אז איך אנחנו צריכים להתכונן? All of our lives should be with Emuna in Hashem, that he will provide for us and he will take care of us just like a baby. מספרים על המגיד שהקדוש ברוך הוא, כל החיים שלנו צריכים להיות באמונה. שהקדוש ברוך הוא ידאג לנו, לא יהיה לנו חסר כלום. במקום להיות בעצב, להיות בשמחה. Instead of being sad, to be happy. למה? שמחה מביאה שכינה. The happiness brings the divine presence upon us. יעקב אבינו, 22 שנה לא ראה את יוסף, והיה בעצב, השכינה הלכה ממנו. יעקב אבינו, which was sad for 22 years because he didn't see his son Yosef, the Shekhinah, the divine presence went away from him because he was sad. Sadness is ungratefulness. כשאדם הוא עצוב זה חוסר הכרת הטוב. להכיר טוב לקדוש ברוך הוא זה להיות בשמחה, גם כשלא טוב לנו. Always, and when we don't feel that it's good for us, and we have sufferings, even though we have sufferings, we need to be happy. עם זה. אז בנות יקרות, אני רוצה להראות לכם, so the essence, אני רוצה להגיד לכם מה שאמר המגיד ממזרש. המגיד ממזרש says this thing, that we should learn from a baby. A baby, dear ladies, a baby, תינוק. מה לומדים את תינוק בסייעת הדשמיה? תינוק כל הזמן שמח. Always happy. When he falls down, בדיוק, מי אמר את זה? אחותי אמרה את זה. איזה מזל שיש את החיתולים האלה, כי כשהוא נופל, אז לפחות לא מקבל מכה, אז יש ריפוד. איפה זה? מים? רגע. שהתינוק, הנה יש פה, תודה. אם הוא רוצה משהו, הוא בוכה. התינוק שמח... A baby is happy all the time, and when he falls, he stands up and he tries again. שבע פעמים יפול צדיק וקם. Which means even if we fell, אפילו אם נפלנו, ואנחנו רואים שאנחנו עשינו משהו לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, we see that we did something not in the will of Hashem, even though to do תשובה again. רבי נחמן מברסלב says about this, שכל יום יהיה בתשובה. מהבוקר, from the morning that we wake up, the whole day in תשובה. כל יום בפני עצמו בסייעת הדשמיה. אז לומדים מהתינוק להיות בשמחה, to be happy all the time. And בסייעת הדשמיה התינוק, שהוא רוצה משהו, הוא בוכה. הוא בוכה והוא מנדנד עד שהוא מקבל. The baby, when he wants something, he cries until he receives it from his parents. He doesn't stop crying. גם אנחנו, us, we should pray to Hashem, אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, ולא להפסיק עד שהקדוש ברוך הוא בסייעת הדשמיה ימלא רצוננו לטובה. אמן. אך טוב החסד ירדפוני, כל ימי חיי ירדפו אחריי. אך טוב החסד. אז צריך ללמוד את זה מהתינוק. That we need to pray until Hashem, בסייעת הדשמיא, hears our prayers. ויש תפילה שנהנית ל-40 יום, יש תפילה שנהנית ל-22 יום, יש ל-22 שנים, כמו חלום שנהנה אחרי 22 שנים. לכל תפילה, there's a time and place that Hashem accepts our prayers. But we should be consistent, להיות מתמידים. לבקש מהקדוש ברוך הוא. להזכיר לו שהכל, אנחנו יודעים שהכל מגיע ממנו. אז אנחנו רואים שהתינוק בוכה, ודבר שלישי יש לו ביטחון. That baby has confidence in his parents. He doesn't, he's not worried where his food is going to come, his clothing is going to come, the roof over his head where it's going to come. התינוק לא מפחד. מי יאכיל אותו? הוא יודע שיש לו אבא ואמא, מי יאכיל אותו? בגדים יש לו, הוא יודע שיהיה לו. חיתולים הוא יודע שיהיה לו. הכל יודע. This is us. בסייעתא דשמיא, we need to remember שהשם is our father and he provides for us everything. Everything he will give us. Just like the baby.
If he brought us to this world, הוא נתן לנו, he brought us, הוא הביא לנו חיים לעולם הזה, אז הוא ידאג לכל מחסורנו. Then he will give us everything. Everything that we need for our fixing. כל מה שאנחנו צריכים לתיקון שלנו, וזה במדויק, בחשבון מדויק. אני רוצה רק להראות לכם דבר קטן, אני אראה לכם את זה עכשיו, ואני לא יודעת אם אני תמשיך לדבר על זה, כי אני יודעת שזה מאוד מאוחר, אבל אני רק אראה את זה. תסתכלו, כתוב 12, אז הנה, בחצות אני מסיימים. כוס ישועות עשה. תראו, עשה. עשה, נשים יקרות. מה זה עשה? תראו כמה זה יפה. עשה. עשה, עשה, עשה. I will hold. עשה זה hold. בעברית זה עשה. It's initial though. איה, שרה, אשתך. When the angels came to שרה אימנו. To tell her that she's going to have a child. Aye, Sarah, ishtecha. ולמה דו הזכרה, למה זה רמז לשרה אימנו? כי כתוב נשים יקרות. במדרש רבה בבראשית. רק שנייה. כתוב כך בסייעתא דשמיא. אתם, you remember that Avraham Avinu, there was hunger in Israel and he went to Egypt. Avraham Avinu ירד למצרים עם שרה, אשתו, and he told her to say that she is his sister. הוא אמר לה להגיד שהיא אחותו, למה? כי ארץ מצרים זה ערוות דבר. So, ערוות דבר. אז dear ladies, עכשיו, שרה אימנו, just imagine it, היא נמצאת בארמון, in the palace of פרעה, of Pharaoh, and he wants to touch her. And she was so beautiful that he made a picture of her on the wall. היא הייתה כל כך יפה שהוא צייר את הדמות שלה על הקיר. עכשיו שרה יושבת על המיטה, והיא אומרת לו, אל תיגע בי, אני אשת איש. She tells him, don't touch me, I'm married. I have a husband. ופרעה לא רוצה לשמוע. והמלאך גבריאל נמצא לידה. And the angel Gabriel is next to her. וכל פעם שהיא אומרת, תכה, hit him, הוא מקבל אחת מהמכות שעתידות להיות למצרים, כשהעם ישראל יצטרכו לצאת ממצרים. He gets one of the plagues that the children of Israel, when they are supposed to leave Egypt, there will be the plagues. זה מעשה אבות סימן לבנים, הם הכינו לנו התחלה. ואז מה היא אומרת? And what does Sarah say? אז תראו מה היא אומרת. וכל אותו לילה, and all that night, שרה שטוחה על פניה, שרה is on her face ואומרת ריבון העולמים, and she davens to Hashem, היא מתפללת לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, אברהם יצא בהבטחה. He says, you promised אברהם אבינו, you told him everything that he's going to get, ואני יצאתי באמונה, and I believed everything that אברהם my husband told me. I didn't hear you Hashem, you didn't speak to me, but I believed everything. אברהם יצא חוץ לסירה ואני בתוך הסירה. Yeah. She says, אברהם is outside the boat and I'm inside the boat. מה זאת אומרת? היא אומרת, את אברהם מבין אמר שאני אחותי, אברהם בעלי, אני נמצאת עם פרעה, והוא נמצא מבחוץ, ואני נמצאת פה בצרה, אבל הוא כבר, הוא מחוץ לצרה. That I'm inside, in trouble with פרעה, the king Pharaoh of Egypt, and אברהם is outside. ואני הלכתי אחריך, היא אומרת לו, באמונה. I went after you by the belief that I had in everything that you told my husband. אבל הוא קיבל הבטחה, you spoke to him and you promised him, but I didn't hear this. As what, help me, look where I am. תעזור לי, תראה איפה אני נמצאת. And look what Hashem tells her. אמר לה הקדוש ברוך הוא, Hashem tells her, כל מה שאני עושה בשבילך אני עושה. Everything that I do is only for you. Why? Because she is there, he gets the plagues, and in the future, when the children of Israel will need Bezrat Hashem to be saved from Egypt, they will get Egypt all of the 10 plagues. זאת אומרת שבעתיד לבוא עכשיו, הוא מקבל מכות מגבריאל, 10 מכות, מידה כנגד מידה, לעתיד לבוא כשיצרכו עם ישראל לצאת ממצרים, זה הפתיחה, בסייעתא דשמיא יקבלו את 10 מכות מצרים. אברהם אבינו ושרה יצאו ממצרים, אז בזכות זה גם עם ישראל יצאו ממצרים. נשים יקרות. ולמה זכה פרעה לשרוד? בגלל שפרעה ליווה אותם עם החיילים מחוץ למצרים. תסתכלו, הכל מידה כנגד מידה. This world is measure for measure. What you do to others, you'll get back 100%.
Every word that you take out, you'll get back. The same word, because Hashem works the world measure for measure. Hakol midah keneged midah. And we are all accountable for everything that we do. There's, אנחנו אחראים על כל מה שאנחנו עושים. יש עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. There's an eye that sees, an ear that listens, and all of your action is written in a book. ולכן הוא אומר לה, כל מה שאני עושה בשבילך אני עושה. והכל אומרים על דבר שרי אשת אברהם. אז נשים יקרות, שרה, אני לא אכנס עכשיו לעומק לכל זה, אני אסיים בזה ששרה בסייעתא דשמיא היא הדוגמה לאמונה. She's the example of אמונה. So everything, הכל goes around, הכל מסתובב סביב אמונה. אם יש אמונה או אין אמונה, הכל זה אמונה והכל ברוחניות. Everything is spiritual. זה הכל אמונה, אז אני רוצה לברך אותנו בעזרת השם, שיתגלה משיח, צדקנו במהרה בימינו אמן, והגיע מבשר, רגע, אליהו נביא זכור לטוב, ולפני שאני אומרת לעולם ייפרד אדם מחברו, אני רוצה להגיד לכם, שאני מזכירה לכם ערב שבועות, אומרים את התפילה של השלה הקדוש, לברכה לילדים, אז אני מביאה לכם פה, תחלקו את זה ביניכם, לא, ערב... ערב ראש חודש סיוון, סליחה. זה באנגלית. יום חמישי בלילה. This is a blessing for the children on the eve of סיוון, the month of סיוון. Oh, and סיוון. סיוון, תסתכלו. So we need to really... אנחנו צריכים להכין... סיוון, ראשי תיבות, the initials of the month of סיוון. סוף יסורים ותחילת ניסים, אמן, כן ירצון. זה סיוון בנות יקרות. אז בעזרת השם, לעולם, סוף יסורים ותחילת ניסים. לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. חזק.